היי חברים, מה שלומכם? כאן דניאל קומיקס. מצטער מאוד שאני מצונן. אני כל שנה לקראת חנוכה נהיה מצונן. אני לא יודע למה, כנראה זו התקופה בשנה שאני צריך להיות מצונן בה. אז עמכם הסליחה על הקול הקצת מצונני שלי. הסרטון היום יתמקד על דמי חנוכה שאני מחלק לכם בחינם בחנוכה. ייי! כן. אולי עכשיו אני אעשה אפקט של מטבעות יורדות. אפקט. אז מה זה בעצם מדמי חנוכה האלה? אז באחד מהסרטונים שלי ביוטיוב יוחבע המטבע הזה, ואתם תצטרכו למצוא אותו. אז איך מוצאים את המטבע הזה שזה בעצם דמי חנוכה ששווה לכם כסף לרכישה אצלי באתר? בואו אני אסביר לכם. אז בואו אני אסביר לכם איך בעצם אתם מחפשים ומוצאים את הדמי החנוכה, שזה בעצם מין תמונה של מטבע זהב. אתם קודם כל צריכים להיכנס לערוץ יוטיוב שלי, כמו לא בואו נצייר קומיקס, הלוגו שלו נראה, הדמות שלי עם שיער כחול, אז אתם לוחצים, וזה מעביר אתכם לערוץ היוטיוב שלי. אם אתם לא מכירים, אז זה הערוץ. ההמלצה שלי זה לעבור ישירות ללשונית הסרטונים. עכשיו, טיפ ראשון, את המטבע תוכלו למצוא רק במחשב הנייח, בעצם במחשב הביתי. אם אתם תחפשו את זה דרך טאבלט או נייד, אתם לא תמצאו, ותכף אני אספר לכם גם למה. אז אם אתם רוצים למצוא ולנצל את דמי החנוכה האלה, אתם צריכים לחפש את זה רק דרך המחשב. אני כרגע הכבדתי את זה בסרטון של פוקו, זה לא אומר שזה באמת נמצא פה כרגע, זה רק סרטון הדגמה, אז אל תחפשו את זה ישירות בפוקו, כי ככל הנראה המטבע יהיה במקום אחר. אבל אתם מתחילים לחפש, לוחצים, והנה הסרטון. הטיפ השני שלי זה, אם נכנסתם לסרטון ואין את הסמל הזה, אתם רואים את העיגול הלבן עם האות I באנגלית, זה בעצם קיצור של information, מידע באנגלית. אם אין את זה, סימן שהמטבע לא נמצא פה. למה? כי אם תלחצו על ה-information, טאדם, אתם רואים, ייי, מצאתם את דמי החנוכה. עכשיו, זוכרים שאמרתי לכם שאתם יכולים לחפש את המטבע הזה רק דרך המחשב הביתי הנייח בעצם? למה? כי הסמל הזה מופיע ומוצג רק כשאתם צופים בסרטונים שלי דרך המחשב. אם אתם תיכנסו דרך הנייד או דרך טאבלט, הסמל הזה לא נמצא. ואם הוא לא נמצא, אתם לא יכולים גם למצוא את המטבע. לכן אתם נכנסים, והנה מצאתם איזה כיף, ואז אתם לוחצים על המטבע, וזה יעביר אתכם לאתר שלי. הנה האתר שלי, וכמו שאתם רואים, ייי, מצאתם את דמי החנוכה. כרגע חלק המסך מוסתר, כי אני לא רוצה שתגלו בעצם מה הקוד הקופון שאתם ככה יכולים לנצל את דמי החנוכה, אבל הדמי החנוכה האלה שווים לכם כסף. בעצם עם הכסף הזה אתם יכולים לרכוש אצלי בחנות, בואו נעבור לחנות שלי באתר, תוכלו לרכוש ערכות ללימוד יור קומיקס, יש את 1, 2, 3, 4 ערכות ללימוד יור קומיקס, יש ערכה מיוחדת ליור חדי קרן, ערכה לעולים לכיתה א', את דמי החנוכה האלה תוכלו לנצל רק פעם אחת. זה לא שאם תמצאו ארבעה מטבעות תוכלו לנצל יותר כסף. לא. מוצאים מטבע אחד, ומהמטבע הזה יכולים לרכוש אצלי באתר, זה בעצם נותן לכם הנחה. אתם יכולים לחפש את דמי החנוכה מהיום עד שבוע הבא, עד יום חמישי, ואת הכסף הזה אתם יכולים לממש עד סוף החודש, עד ה-30/12/2019. אז זה ממש פשוט בקל, אתם צריכים להיכנס מהיום. עד יום חמישי הבא, יש לכם הזדמנות בעצם שבוע, לחפש את דמי החנוכה האלה. המטבע הזה מוחבא באחד הסרטונים שלי בערוץ. כמה טיפים. אחד, החיפוש חייב להיות דרך המחשב. אם תחפשו דרך הנייד, אתם, יהיה לכם ממש ממש קשה למצוא אותו. שתיים, אתם צריכים לשים לב שיש בסרטון שאתם נכנסים אליו, את האות הזאת של ה-information שנמצא פה למעלה, זה מין עיגול כזה עם האות I, שזה מסמל information, מידע באנגלית, ואם תלחצו על זה, אז ייפתח מין חלוניות כאלה, ואז אולי שם יימצא גם המטבע. אז אם אתם רואים סרטון שאין את העיגול הזה, שזה כבר טיפ שאני יכול לתת לכם, ככל הנראה שהמטבע לא נמצא בסרטון. אחרי שמצאתם את המטבע, אתם לוחצים על הקישור הזה, אתם פשוט לוחצים על המטבע שיופיע, וזה יעביר אתכם לדף, ששם יהיה לכם את הקוד קופון, ובעצם כמה שווים המטבעות האלה. את הקוד הקופון הזה אתם יכולים לנצל עד סוף החודש, עד ה-30/12/2019, וזה מזכה אתכם בכסף לרכישה אצלי באתר.
חשוב לדעת שזו הטבה חד פעמית. לא תוכלו לרכוש עם זה מלא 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 ערכות, אלא זה יוריד לכם רק את הסכום מהזמנה אחת. זהו, מה אתם עדיין עושים פה? לכו לחפש את מי החנוכה. ביי! Bye.